אני עורך הדין מור סטולר, וההתמחות שלי בייצוג עובדים וארגוני עובדים, בתי הדין לעבודה ובמסע ומתן קיבוצי. ההרצאה שאנחנו דנים בה היום זה בעצם בנושא דיני עבודה במישור הפרטי, אנחנו הגדרנו את זה, כאשר דיני עבודה מתחלקים לשני מחלקות מבחינת הדינים והפרוצדורות שחלות עליהם. אחד אנחנו קוראים לו המשפט הקיבוצי, והשני אנחנו קוראים לו המשפט הפרטי. כאשר המשפט הקיבוצי הוא בין מעבידים וארגוני עובדים, ובו אנחנו לא ניגע במסגרת ההרצאה הזאת. התחום בו אנחנו כן נתעסק היום, אלו הם דיני הפרט. זה גם התחום הנפוץ ביותר, והתחום שזקוק במידה הרבה ביותר לסיועם של מתנדבים, של עורכי דין, של מי שיכול לעזור בנושא של סיוע לעובדים במימוש הזכויות שלהם בדיני עבודה במישור הפרטני. רוב מי שפונה לבתי הדין לעבודה אלו הם עובדים, ורוב התביעות הן בסוגיות שהן כואבות מאוד מבחינת העובד, אבל הן מוגשות בדרך כלל בסכומים נמוכים. דיני העבודה במדינת ישראל הם חלק ממשפט שאנחנו קוראים לו המשפט הקוגנטי, דהיינו החוק הינו חוק כופה. כשאנחנו אומרים חוק קוגנטי או חוק כופה, הכוונה היא שהוא גובר על ההסכמות הפרטניות שיכולות להיות בין עובד למעביד. מטרת החוק הקוגנטי היא להגן על העובד, שהינו הצד החלש ביחסי העבודה, מפני תנאי עבודה מקפחים שעלולים להיות נכפים עליו ושעלולים לפגוע, הן בעובד הפרטי עצמו והן בכלל ציבור העובדים בחברה. למשל, אם העובד לא יהיה מוגבל בשעות העבודה שלו, ההנחה שיוצא ממנה המחוקק היא שהמצב הזה יפגע בבריאותו הפיזית והנפשית, ואם זה יהיה מצבם של כלל העובדים, ייפגע הציבור בכללו, ייפגע החוסן של האומה. אלו היו הנימוקים שעמדו במאה ה-19 ביסודה של ההגנה שהחלה להינתן לעובדים, ובמיוחד לילדים ונשים עובדות. זה החלק שמייחסים לו את הפן הפטרנליסטי בדיני עבודה. זו גם הסיבה שכשמתקיים דיון ציבורי בנושא דיני עבודה, בדרך כלל תשמעו שהם מתנשאים, שהמטרה שלהם היא לכפות את הרצון של הריבון, של המדינה, על הרצון החופשי של הצדדים להתקשרות. בפועל צריך לזכור שהמרבית המוחלטת של דיני עבודה המגנים אינם נובעים מרצון אמיתי פטרנליסטי של הריבון להגן על העובד, אלא ממאבק ארוך ורב שנים של ציבור העובדים להגן בצידה של זכות הקניין הקדושה של המעביד גם את מקצת זכויותיהם הם בצורה חוקית. בעיקרו זהו מאבקם של האיגודים המקצועיים, שבארץ המשמעות של זה מאבקה של ההסתדרות. בשנות ה-50 וה-60 של המאה ה-20 חוקקו בישראל עיקרם של דיני העבודה המגנים, שאתם תידרשו אליהם גם כשתתקלו בבעיות במקומות עבודה היום בימינו. החוק הראשון ואחד החשובים ביותר בעניין הזה הוא חוק שעות עבודה מנוחה, תשי"א 1951. זה אולי החוק הכי בסיסי בתחום דיני המגן. אתם תכירו אותו בעיקר מתחום הקביעות שלו לעניין תשלום של שעות נוספות, שעות לילה ושעות שבת. למרות זאת, חשוב שכולנו נזכור שהמטרה היסודית של החוק הייתה והינה למנוע העסקה מעבר לשבוע עבודה הקבוע או ליום העבודה הקבוע. שבוע עבודה במשק היום הינו 43 שעות שבועיות על פי הסכם קיבוצי כללי שהורחב בצו הרחבה. דהיינו, יום העבודה עומד על 8.6 שעות ליום בשבוע עבודה של 5 ימים. כל שעה נוספת מן השעתיים הראשונות צריכה להיות מחושבת על בסיס של 125%, שאר השעות על בסיס של 150%. החוק גם קובע את שעות המנוחה השבועית כמינימום של 36 שעות.
שכוללות את יום המנוחה השבועי הדתי של העובד, דהיינו בעניינם של עובדים יהודים אנחנו מדברים על 36 שעות חייבות לכלול את יום השבת במשמעותו הדתית, דהיינו מערב שישי ועד מוצאי שבת, ובעניינם של עובדים מוסלמים הכוונה היא ליום שישי, בעניינם של עובדים נוצרים הכוונה ליום ראשון, וישנה מחלוקת לא פתירה בעניינם של העובדים חסרי הדת. אבל גם בעניינם חלה חובה למנוחה שבועית רציפה. כל או כמעט כל התביעות הפליליות שמוגשות על פי חוק שעות עבודה ומנוחה מתייחסות לפן העסקה בשבת ולא לפן של העסקה בשעות נוספות בלתי, שלא כחוק ובלא היתר. הסיבה לזה היא כמובן סיבה פוליטית. נציגי המפלגות הדתיות דאגו פעם אחר פעם לתיקונים בחוק שעות עבודה ומנוחה שהמטרה שלהם להגן על השבת יותר מאשר להגן אפילו על העובד, וכל מחלקת האכיפה כמעט מטפלת באכיפה של העסקה בשבת, ואין כמעט אכיפה ביתר דיני העבודה בכלל, כמעט ואין. החוק השני שחוקק הוא חוק חופשה שנתית, תשי"א-1951. החוק הזה קובע את הזכות של עובד לחופשה שנתית. החוק נועד לתת לכל עובד פסק זמן מן העבודה, והוא קובע הן את אורך החופשה על פי ותק בסעיף 3 לחוק, והן את אופן החישוב של דמי החופשה, סעיף 5 לחוק. בעניין חופשה יש לשים אליו בעיקר לעניין טענות ההתיישנות והצבירה, שמקשות מאוד על מימוש הזכות של העובדים לחופשה בפועל לאחר סיום יחסי עובד מעביד. עובדים במהלך התקופה שהם עובדים בה מתקשים מאוד להגיש תביעות על הפרת החוק. המשמעות של הגשת תביעות כאלו, למרות שהיא משמעות בלתי חוקית, היא פיתורים בהרבה מאוד מקרים, ועובדים מפחדים מלנקוט הליכים כלפי מעביד שלא מאפשר את צאתם לחופשה. הרבה פעמים המחיר של זה הוא מחיקה של יתרת ימי החופשה שלהם, והרבה פעמים המעבידים נהנים פעמיים. הם גם שללו מן העובדים האלו את הזכות שלהם לקבל את החופשה, ומכאן הם לא שילמו עבורה, וגם העובדים האלו מנועים בסופו של עניין מלתבוע אותה. רוב התביעות שנתקלים בהן הן תביעות של פדיון חופשה, זאת אומרת תביעות שהן אחרי סיום יחסי עובד מעביד, כאשר העובד אינו חושש יותר לפיתורים שלו. בנסיבות אלו בודקים את מצב תשלום יתרת החופשה ואת ימי החופשה ואת סוגיית ההתיישנות, ולפי זה נקבעת הזכות של העובד לדמי חופשה. שוב פעם צריך לזכור, מטרתו של חוק חופשה שנתית היא לא פדיון ימי החופשה. המטרה היא לאפשר לעובד לקבל במסגרת כל חופשה, במסגרת כל שנת עבודה, סליחה, את החופשה השנתית שמגיעה לו, כדי שלא יקופחו הוא, בריאותו, משפחתו, והכל מפחד לעזוב את העבודה. החוק השלישי שאנחנו נוגעים בו הוא חוק פיצויי פיטורין, תשכ"ג-1963. מטרתו של החוק הזה, על פי הפסיקה, היא לפצות את העובד על השחיקה היחסית בכוח עבודתו בעת עבודתו. הפיצוי שנקבע על פי החוק הוא שכר של חודש אחרון בגין כל שנת עבודה מלאה. עד שנת 1993 אנחנו היינו עדים לאפליה קשה כלפי העובדים היומיים, והם קיבלו במסגרת פיצוי הפיטורים שלהם רק שבועיים בשנה. כיום החוק תיקן את העיוות הזה כלפי עתיד, וכל העובדים, כולל עובדים יומיים שעתיים, עובדים פר יחידת קיבולת, כל העובדים זכאים לתשלום פיצויי פיטורין בשיעור של חודש בשנה. תנאי כן. אם הם מפרשים מכל חודש יחד עם הפנסיה, פיצויים 8.33%. אז כשאני יוצאת מהעבודה יכולים לא לשלם לפיצויים, כי זה נחשב בתוך הארטיה, לצד הקרן. אוקיי. לנקודה הזאת צריך לשים לב לסעיף
סעיף 14 לחוק פיצויי פיטורין. סעיף 14 לחוק פיצויי פיטורין קובע מתי, אי מתי, יובאו בחשבון תשלומים המועברים לקרן הפנסיה על חשבון פיצויי הפיטורים או במקומם. והפרשנות הנפוצה ביותר כרגע בבתי הדין לעבודה היא שאם הפרישו לך 8.33 ועשו את זה בהתאם לכל ההוראות המתחייבות על פי החוק, דהיינו עדכנו אתו רטרואקטיבית במקרה של עדכוני שכר ושאר הדברים, ויתרת הכסף המצויה שם גבוהה מיתרת הפיצויים שלך או שווה, המעביד לא ישלם בנוסף פיצויי פיטורין. העמדה הזאת לא נקייה מספקות במצב שבו ההסדר הזה לא קיבל אישור מסודר על פי הסכם קיבוצי תקף או על פי הוראות סעיף 14, הוראות היתר הכללי, אבל זאת כרגע ההלכה נקוטה בפועל בבתי הדין לעבודה. התשלומים, זה תלוי מכוח מה, תלוי מכוח מה מבוצעת ההפרשה. אם הפרשה מכוח הסכם קיבוצי, על פי תנאי הסכם הקיבוצי. אם מכוח היתר הכללי, הם מחויבים בעדכונים. לא, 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 לא כל מה שהמעביד העביר לקרן הפנסיה. לא כל מה שהמעביד מעביר לקרן הפנסיה. בקרן הפנסיה מתחלקים התשלומים, צריכים להתחלק על פי דין, לבין 5-6.5% מעסיק, לבין 5-6% עובד, ועוד 6-8.3 פיצויים. רק חשבון הפיצויים הוא הרלוונטי לדיון שלנו. כמובן שאי אפשר להביא בחשבון את התגמולים שהעובד הפריש עבור עצמו, או את התגמולים לפנסיה שהמעביד הפריש. בין אם זה במסגרת ביטוח מנהלים ובין אם זה במסגרת קרן פנסיה. זאת הייתה, זה ענה לך לשאלה? בקיצור, במקרה הקונקרטי, כדי לענות באופן מדויק ודאי לשאלה הזאת, צריך לבדוק את מקור החובה להפריש לך. והאם היא נובעת ממסגרת של הסכם, אם זה נובע ממסגרת של הסכם, מה אומר ההסכם, מה אומרת הפוליסה ועל מה הם נסמכים. ואם זה במסגרת הסכם קיבוצי, מה הוראות אותו הסכם קיבוצי או צו הרחבה שחל עלייך? תנאי לקבלת הפיצויים, כמו שהחבר פה אמר, הם פיטורים. דהיינו אקט של המעביד שמביא לסיום יחסי עבודה בין הצדדים. העובד נדרש לשם קבלת פיצויים לעבוד כשנה לפחות. כדי למנוע פיטורים בסמוך לשנה, תוקן סעיף 3 לחוק ונקבע כי עובד יהיה זכאי לפיצויי פיטורין גם אם פוטר כדי להתחמק מהם בסמוך לתום השנה הראשונה לעבודה שלו. החוק קובע גם אירועים מזכים נוספים בפיצויי פיטורין בנוסף להודעת פיטורים של המעסיק, כמו מות העובד או מות המעביד, או התפטרות מסוגים מסוימים שתזכה את העובד בפיצויי פיטורין, כמו מחלה, כמו התגייסות למשטרה, כמו טיפול בילד בשנה הראשונה לאחר הולדתו, ועוד מה? בנסיבות מסוימות, הכל בסייגים שקבועים בחוק ובתקנות. מה? אם זה מחוץ לקו הירוק, הוא מקבל את הפעת. לא רק מחוץ לקו הירוק, כל עיירת פיתוח, כל אזור שמוגדר כאזור פיתוח א', והמשמעות של זה היא שכמעט כל ההתנחלויות נמצאות שם, נמצאות שם ערי הפיתוח שמוכרות לכם, מעבר אליהן גם מזכה, כל ההתיישבות, דהיינו קיבוצים מושבים, נדמה לי כולם נמצאים שם. וישנם עוד כל מיני סייגים שקבועים בחוק מתי כן עובד. עובד זכאי במקרה של הרעה משמעותית בתנאי העבודה שלו להתפטר ולקבל את פיצוי הפיטורין. וכל מיני סייגים אחרים. פיצויי פיטורים מוגדלים, שזה מושג שאתם בטח שומעים אותו מהתקשורת, הם פיצויים שמגיעים לעובד רק במקרה שמעוגנים בהסכם קיבוצי. הם אינם משולמים בדרך כלל לעובדים במגזר הפרטי, אלא אם כן נרשם אחרת במסגרת הסכם. במקרה של התפטרות שמזכה בפיצויי פיטורין או במקרה של פיטורים, סליחה, לא, לא.
במקרה של התפטרות, בדרך כלל הסכם קיבוצי שקובע תנאים של פיצויים מוגדלים לעובד, לא יחול על התפטרות שמזכה בפיצויים. החוק קובע גם את האפשרות לשלול או להפחית לפי ההוראות של ההסכם הקיבוצי החל על המספר הגבוה ביותר של העובדים על פי סעיף 17 את פיצוי הפיטורים. מדובר בעיקרון בפיטורים בגין מעשה של גניבה, של מעילה ועבירות משמעת קשות אחרות. ההסכם המדובר הינו בדרך כלל תקנון המשמעת של עובדי התעשייה. חוק נוסף שרלוונטי לתקופה הזאת של החקיקה של שנות ה-50 וה-60 זה חוק עבודת נוער תשי"ג 1953. החוק קובע את שבוע עבודה ויום העבודה המקוצרים לילדים ונוער, וכן חובות שונות להגדלה של החופשה השנתית ולהכשרה של ולימודים של ילדים וחניכים. מטרת החוק הייתה להגביל את עבודת הילדים והנוער ולהגן עליהם. בפועל כיום אין כמעט תביעות, אלא רק בשוליים, שעוסקות בחוק העסקת בני נוער, ורוב התביעות האלו מתייחסות לשעות נוספות ולחופשה המוגדלת. הסיבה לזה היא שכיום המוסד הזה של עבודת ילדים ונוער באופן מסודר עם חניכות וכל מה שמשתמע ממנו נעשה חברתית מאוד לא נפוץ. אפשר להשיג עובדים מבוגרים זולים מתחת לשכר מינימום, לא צריך להתעסק עם ילדים. מה זה משאב נוער? איזה גילאים? עד גיל 18. לא, אבל מאיזה גיל מותר להשיג? 14. נדמה לי 14, לא... יש אפשרות להעסיק, נדמה לי, החל מגיל 14, לא באופן מלא, הכל בכפוף לסייגים, ויש המון סייגים בחוק שלא יהיו, זה לא, לא במקרה התופעה הזאת היא תופעת חופש גדול. התופעה הזאת, למעט ענף המוסכים, שאני חושבת שעדיין יש בו חניכות בהיקף משמעותי, אני לא חושבת שמתקיימת יותר חניכות של עובדים צעירים וילדים. הוא שכר מינימום מוקטן שמחושב באחוזים השכר של הרגילים. אני לא זוכרת את הטבלה בעל פה, אז אני לא ענל. חוק עבודת נשים, תשי"ד 1954, החוק הבא. החוק הזה נועד להגן על הנשים העובדות נוכח הנטל הפיזי שכרוך בחלק מהעבודות והסיכון לפוריות בעבודות אחרות. החוק נועד להגן על האישה מפני עבודה בלילה וכולי. מבחינת זכויות, החוק מעניק הגנה מפני פיטורים לעובדת ההרה וליולדת בתנאים שקבועים בו, גם לעובדת שעוברת טיפולי הפריה ופריון, ובנסיבות מסוימות גם לעובד. רוב התביעות שמוגשות על בסיס החוק הזה הן תביעות שמתייחסות להפרת האיסור לפטר את העובדים, את העובדות בתקופת ההיריון והלידה. רוב ציבור העובדים במשק חושב שאי אפשר לפטר עובדת בהיריון. זאת אומרת, זאת ההנחה של רוב העובדים והעובדות שאני מניחה שהיא גם הנחה רווחת פה. המציאות בישראל היא הרבה יותר בעייתית, ובמציאות אפשר, גם אפשר לפטר עובדים. למען האמת, אני חושבת שהסטטיסטיקה עומדת היום על בערך 80% מהבקשות להיתר לפיטורים של עובדים בהיריון מתקבלות, שזה אחוז גבוה מאוד. נדמה לי שזאת הסטטיסטיקה שהציגה נעמת במסגרת הכנסת. יש הרבה מאוד ביקורת על ההחלטות של הממונה ועל הנוהל שבו המפקחת מקיימת את החקירה שהיא אמורה לקיים בנסיבות הפיטורים של עובדות כאלו, אבל הפועל הוא יוצא הוא שלא ניתן להגיד היום בישראל שאי אפשר לפטר עובדת בהיריון, קצת יותר קשה. זה הכל, צריך לעבור שלב של הגשת בקשה למפקח ולהסביר את הנימוקים של הפיטורים, ואז יש סבירות גבוהה לקבל אישור. במצב כזה, התקיפה של החלטות המפקח יחד עם ההחלטה לפטר היא במסגרת בתי הדין לעבודה, והיא מורכבת. חוק דמי מחלה, תשל"ו 1976, הוא קצת חריג, הוא בעצם חותם את החקיקה שאנחנו קוראים לה חקיקת המגן,
של החקיקה של שנות ה-50 וה-60, הוא נערך ב-76, והוא חותם אותה. החוק הזה קובע את הזכות לדמי מחלה ואת ההיקף שלה. צריך לזכור בעניין החוק הזה, שהחוק הזה הוא רצפה. זאת אומרת, הקביעה בו שלעובד מגיעים 18 ימי מחלה, ושהתשלום הוא ביום הראשון לא משלמים, ביום השני משלמים פחות, ביום השלישי משלמים פחות, והחל מהיום הרביעי והילך זה 75%. הקביעה הזאת מהווה את הרצפה. בהרבה מאוד מקומות נהוג כיום לשלם 100% בימי מחלה, בהרבה מקומות גם מקובל מהיום הראשון. הנוהג הזה הוא נוהג מחייב. למרות כל הפירוט שעשינו לחוקים עד עכשיו, צריך לזכור שעיקר הזכויות של העובדים במשק נובעות עדיין מהוראות שאנחנו קוראים להם הסכמים קיבוציים או צווי הרחבה. הכוח החוקי, האכיפתי, של ההסכמים הקיבוציים וצווי הרחבה ניתן להם מכוחו של חוק הסכמים קיבוציים תשי"ז 1957. החוק נותן עדיפות קוגנטית, דהיינו כופה גם כן, להוראות שבהסכמים הקיבוציים על פני הוראות מרעות לעובד שבחוזים האישיים. זה גם החוק שמפגיש בין המשפט הפרטי שעליו אנחנו מדברים כרגע לבין המשפט הקיבוצי. מהחוק הזה אנחנו יכולים לעבור לדיון בזכויות אחרות שנקראות זכויות הסכמיות. דהיינו שלא חוק קבע את היסוד לזכות, אלא המסגרת של הסכם קיבוצי עם צו הרחבה. במסגרת הזאת הזכות הבולטת ביותר היא הזכות להפרשות פנסיוניות. כמעט כל הסכם קיבוצי ענפי והסכם קיבוצי מפעלי קובעים חובה להפרשה לפנסיה, כולל בהרבה מקרים גם להפרשה לקרן, במסגרת הקרן לפנסיה לפיצוי הפיטורין, במסגרת שאנחנו קוראים לה פנסיה מקיפה. זאת אולי הזכות שהיינו עדים להפרה שלה הכי הרבה במסגרת המצב המשפטי שאנחנו עדיין נמצאים בו. לכאורה, על פי המצב המשפטי, אני מדברת כרגע בטרם ההסכם הכללי, על פי המצב המשפטי, כמעט כל העובדים, כל העובדים בתעשייה, כל העובדים בחקלאות, כל העובדים בשמירה, כל העובדים בניקיון, היו אמורים להיות עם הפרשות מסודרות לקרנות הפנסיה שלהם. בפועל, המעבידים הפרו את הזכות הזאת והיא לא מתקיימת במציאות. זאת אומרת, גם מקומות שבהם יש חובה להפריש לפנסיה, לא מפרישים. הסעדים שמצויים בידי העובדים הם, עם סיום היחסי עובד מעביד, הם שני סעדים אפשריים. הראשון זה תביעה של ההפרשה בשיעור שקבוע בהסכם הקיבוצי, והשנייה זו תביעה של הנזק כתוצאה מהיעדר ההפרשה. תביעה ראשונה היא פשוטה והיא מחושבת על בסיס אחוז מהשכר שהתובע קיבל, העובד קיבל בתקופה הרלוונטית. לא, למה על הנת שכר? לא, לא. אתה רוצה לשמוע על במציאות? לא. תכף נגיע לנושא הלנה, אז המציאות קשה. לא, לא, לא. התביעה היא תמיד, אתה מקבל אותה עם הפרשי הצמדה וריבית, אתה אמור לקבל אותה מהחודש הרלוונטי לתשלום כל אחד מהרכיבים. בפועל יש דרכים לקצר את הפרוצדורות ולהציג חישובים אחרים. אני לא רוצה כל כך להיכנס לנושא האריתמטי. אם יהיה לנו זמן לעבוד בנושא, ואם זה יעניין גם את המסגרת שאנחנו נמצאים בה, על הטכניקה של חישוב תביעות וחישוב והתבוננות בתלושי שכר ואיך באמת ללמוד מה כתוב בהם, שזאת תורה מסובכת לכשלעצמה ליישם את מה שאנחנו אומרים על תלושי השכר כמו שאנחנו רואים אותם, אז נקדיש לזה ערב נפרד.
כרגע מה שאני מנסה להגיד הוא שבגדול התביעה של האחוז שהמעביד היה צריך להפריש, נגיד 6%, מחושבת לפי השכר ברוטו של העובד בכל חודש בחודש מחודשי התביעה, 7 שנים אחורה מיום הגשת התביעה ניתן להגיש אותה. זאת התביעה פשוטה יחסית. התביעה השנייה היא תביעה מסובכת יותר, והיא מדברת על זכותו של העובד לפיצוי בגין הנזק האקטוארי, הנזק הפנסיוני העתידי שנגרם לו עקב ההפרה שהמעביד ביצע להוראות ההסכמים הקיבוציים, ואיבדתי אתכם אני רואה. אז נעזוב את זה. כרגע נחתם... אני אסביר, משום מה לא אדלג על הזכויות האחרות. אוקיי, לעניין הזה, להשלמת נושא הפנסיה, שהוא נושא שמעייף לא רק אתכם, זה אחד הנושאים שמתישים הכי הרבה בכל הרצאה. אז כרגע נחתם גם הסכם קיבוצי כללי, שקיבל הרחבה בצו הרחבה כללי. אני בכל זאת אסיים את זה, כרגע נחתם הסכם קיבוצי כללי שחל על כל המשק, בנושא חובת הפרשה לפנסיה באחוזים מאוד מאוד נמוכים. צריך לשים לב שזה לא אחוזים שהתרגלנו אליהם בהסכמים הענפיים, זה גם לא אחוזים כמו שהתרגלנו אליהם בהסכמים מפעליים כלשהם, מדובר באחוזים מאוד נמוכים של הפרשה פנסיונית על פי ההסכם הכללי, אבל כרגע, להבדיל מהמצב נגיד לפני חצי שנה, חלה חובת הפרשה לפנסיה ביחס לכל העובדים, באיזשהו אחוז. לא פתרנו לדעתי את נושא האכיפה, שהוא מיד כשפתחנו בפנסיה אמרתי הנושא הבעייתי ביותר. זאת אומרת, אין לנו כרגע, ואני לא רואה שהולך ונבנה, מנגנון לאכיפה של חובת ההפרשה לפנסיה לעובדים. עכשיו הבטחתי קצת יותר מבנה. אמרתי בפתיחה שכשאנחנו מדברים על המשפט הפרטי, אנחנו מדברים על משפט שמתייחס לזכויות של העובד הפרטני. והמשפט הקיבוצי הוא המשפט שמתייחס לסכסוך או להידיינות בין ארגון העובדים לארגון המעבידים או למעביד מסוים בעניינו של הסכם קיבוצי. מעבר לכך, חשוב להבין שכמו שאמרנו, הסכם קיבוצי המשמעות שלו הסכם בין ארגון העובדים לארגון של מעבידים או למעביד ספציפי. ההסכמים הקיבוציים מחולקים אם יש מושג שהוא לא ברור, אנא תשאלו. ההסכמים הקיבוציים מחולקים לרמות שונות של חתימה של ההסכמים. יש לנו הסכמים ארציים, כלליים, שהם למשל ההסכם בדבר דמי הבראה שעוד מעט ניגע בו, או ההסכם בדבר נסיעות, או ההסכם הכללי בנושא הפנסיה. אלו הם הסכמים כלליים שחלים על כל המשק, ולפיכך מקבלים צווי הרחבה כלליים. ישנם הסכמים שהם הסכמים ענפיים, למשל ענף המתכת, שהוא מאוגד יחד עם המוסכים ויחד עם עובדי התוכנה וההייטק, כולם ביחד נמצאים בהסכם קיבוצי ענפי שנקרא הסכם המתכת בקיצור, יש לו שם מאוד ארוך. ההסכם הזה נחתם בין ההסתדרות הכללית, ההסתדרות החדשה, לבין ארגון המעסיקים שזה התאחדות התעשיינים, וההסכם הזה קיבל צו הרחבה כללי. דהיינו, במסגרת התחולה שלו הוא חל על כל העובדים בענפים המצויים בו. ככה יש גם הסכמים בענף הבניין, יש הסכמים כלליים בתעשייה, למשל ההסכם הכללי לכל ענפי התעשייה, שמדבר על הפרשות לפנסיה מקיפה, זאת לא הפנסיה לפי ההסכם הכללי החדש, אלא פנסיה מקיפה בתעשייה הייתה גם קודם חובה. ישנו הסכם ענפי בענפי בניקיון, וישנו הסכם בשמירה, וישנם הסכמים כמעט בכל ענף שיעלה על דעתכם. כמעט. ישנם הסכמים נוספים שיכולים להיות הסכמים אזוריים, שהתחולה שלהם היא לא על כל הענף, אלא רק על הענף באזור מסוים. ההסכם המפורסם ביותר בתחום הזה זה ההסכם של שחל על תל אביב, ונדמה לי גם חיפה וירושלים הצטרפו אליו,
של ענפי היבוא, היצוא, השיווק של המוצרים והשירותים. ההסכם הזה הוא הסכם שיש לו שתי מסגרות, יש הסכם ארצי ויש הסכם אזורי מטיב על ארצי. כך שאנחנו מדברים על רמה נוספת של הסכמים אפשריים, והסכמים מסוג אחר הם הסכמים מפעליים, דהיינו הסכם שחל בין ההסתדרות לבין מעביד אחד, למשל חברת החשמל. מה? יש סיכוי שהסכם קיבוצי מפעלי של עסק אחד יפר הסכם קיבוצי ענפי? יפר, דהיינו לרעה? לא, סיפר... הסכם הוא עם פחות זכויות לעובדים, מאשר ההסכם. אוקיי, זה קצת מורכב התשובה לזה. בגדול התשובה היא לא. בפועל צריך לזכור שחלק מההסכמים הם הסכמי הבראה למיניהם, ואם הם נחתמו על ידי האורגן המוסמך של ההסתדרות, הם יכולים לשנות את תנאי העבודה במקום עבודה מסוים. דהיינו, למרות שנגיד חוקת העבודה לעובדי הרשויות המקומיות חלה על כלל עובדי השלטון המקומי בישראל, עדיין בנסיבות מסוימות נחתמות תוכניות הבראה שמראות לתקופה מסוימת את תנאי העבודה של העובדים, כדי להימנע מפיתורים או כדי לאזן אחרת את התקציב של העירייה במסגרת התוכנית להעברת הרשויות המקומיות. אותו דבר יכול להיות במסגרת מפעלית, זאת אומרת יכול להיות, למרות שזה קורה פחות בתעשייה, קשה לי לחשוב על הסכם מפעלי אחד שהוא גרוע מההסכם הענפי. לא, אין לי בכלל דוגמה. הדוגמאות היחידות שעולות בדעתי כרגע הן מהמגזר הציבורי. במגזר הציבורי זה אכן נעשה בנסיבות מסוימות, כאשר אחרי זה בדרך כלל יש הוראה שמחזירה אותך להסכם הכללי, וישנם גם הרבה פעמים שינויים בהסכם הכללי שמאפשרים את אותם הסכמים אחרים. צו הרחבה הוא תמיד הרחבה על כל המשק? אוקיי, צו הרחבה הוא צו שמוציא השר, שר התמ"ת במקרה שלנו, שזה גם די מצחיק שאת העבודה הכניסו, במקום שר העבודה יש לנו כרגע שר תעשייה, מסחר ותעסוקה. זאת אומרת, העבודה פתאום לא ממש חשוב. הכניס אותה במסגרת המשרד של התעשייה והמסחר. וההיבט היחידי שכאילו מעניין אותם זה היבט התעסוקה, וזה שוב פעם, זה לא תפיסה שאומרת כמו שהייתה בעבר, שעבודה היא חלק מהזכויות ויש להקדיש לה משרד ממשלתי שיטפל אולי גם באכיפה שלה, אז לא, בימינו היא חלק מהתמ"ת. אוקיי, צו הרחבה הוא צו שנחתם על ידי השר, במקרה הזה שר התמ"ת, וקובע שאותו הסכם קיבוצי שאמרנו קודם נחתם בין ההסתדרות לבין התאחדות התעשיינים למשל, הוא אומר גם מי שלא חבר בהתאחדות התעשיינים יהיה חייב לשלם איזה שהם זכויות על פי ההסכם. למה? ההסכם הזה יש לכאורה, אנחנו צריכים להגיד, ההסכם הזה הוא רק אינטרס, צו הרחבה הוא רק אינטרס של העובדים, או אפילו הוא קונטרה לאינטרס של ארגון העובדים. כי מה צו הרחבה אומר? צו הרחבה אומר, אני אחול גם על עובדים לא מאורגנים, לא מאורגנים בהסכם קיבוצי, על מעבידים לא מאורגנים בהסכם קיבוצי, ואני אחייב את אותם מעבידים לתת לעובדים זכויות שהעובדים המאורגנים נלחמו והשיגו אותן. הם צריכים לשלם עליהם דמי טיפול, בוודאי. הם לא משלמים בני חבר, הם משלמים בני טיפול. תכף, זה כנגד. לכאורה, צו הרחבה כזה פוגע גם באינטרס של ארגון המעבידים וגם באינטרס של ארגון העובדים. ארגון המעבידים פתאום מחייב בחתימה שלו מעבידים שבכלל לא חברים שלו, וארגון העובדים, מי שלא חבר שלו מקבל תנאים כמעט כמו חבר שלו. ההיגיון הכלכלי שעומד מאחורי צווי הרחבה, מעבר לרצון כאילו לדאוג לזכויות העובדים, הוא בראש ובראשונה הרצון של ארגוני המעבידים למנוע מצב שבו ייווצר פער כלכלי לרעת המעסיקים המאורגנים במסגרת ארגון המעבידים,
לטובת המעסיקים הבלתי מאורגנים. מה המשמעות? אם המעבידים במסגרת הסכם של התאחדות השיאנים לוקחים על עצמם הפרשות חודשיות בשיעור של 24% נגיד, והמעבידים שאינם חברים באותו ארגון, הפרשות שלהם אין להם, כי הם לא מחויבים בפנסיה, כי הם לא מחויבים בהגדלת החופשה והבראה, כי הם לא מחויבים בשום דבר, בקרן דמי מחלה, המעבידים מחוץ לארגון, התוצאה של זה תהיה העלאת עלויות השכר של המעבידים המאורגנים, הקטנת יכולת התחרות שלהם במשק, בסופו של עניין גם פיתורי אותם עובדים. כדי למנוע מצב שבו מעבידים שהיו כאילו בסדר במרכאות וחתמו על הסכם קיבוצי מיטיב ייפגעו כתוצאה ממנו, מוצאים צווי הרחבה, שצווי הרחבה קובעים את השוואת התנאים בין העובדים הלא מאורגנים לעובדים הכן מאורגנים במסגרת ההסכמים. משמעות של זה היא שמעביד לא יכול לבוא ולהגיד שווה לי לעזוב את התאחדות התעשיינים, כי מה שקיבלתי ממנה הוא רק הסכם שהעלה לי את עלויות השכר. גם אם הוא יצא מהתאחדות התעשיינים, או גם אם הוא מעולם לא היה חבר, באמצעות צו ההרחבה הוא מקבל את אותן עלויות שכר או עלויות דומות לעלויות של המעביד המאורגן. כמו כן, הוא מחויב בדרך כלל להפריש דמי טיפול לארגון המעבידים. העובדים מחויבים להפריש דמי טיפול לארגון העובדים. והתוצאה הכוללת של זה היא שכל העובדים באותו ענף או באותו או בכלל זכאים לזכויות על פי אותו הסכם. סייג לעניין של דמי טיפול זה שלא חלה בהסכמים הכלליים שעליהם דיברנו, הסכם כללי, הסכם בנושא דמי עברה או הפרשות פנסיוניות או נסיעות, לא חלה חובת ההפרשה הזאת. זאת אומרת, דמי טיפול לא חלים מכוחם של ההסכמים הכלליים, לפחות לא חלים מכוחם של ההסכמים הכלליים, ואין צווי הרחבה כלליים כאלו. אבל כל ההסכמים הענפיים מכילים חובה לתשלום דמי טיפול ארגוני על העובדים שאינם משלמים דמי חבר לארגון העובדים ועל המעבידים שאינם משלמים דמי חבר לארגון המעבידים. החובה הזאת מורחבת כך שגם הפער בין חברות לאי חברות בארגון המעבידים מצטמצם בהוצאת צו הרחבה. עכשיו לנקודה הזאת זה ברור? אין שום הבדל נגיד, הרי יש שלושה סוגים של עובדים, בוא נגיד שאמורים להיות באיזושהי צורה נהנים מההסכם הקיבוצי, העובדים חברי הארגון, העובדים שהם במקום עבודה שהארגון חתם איתו על הסכם קיבוצי אבל הם לא חברי הארגון, למשל עובדים נגיד בחברת חשמל שאינם חברי הסתדרות, ועובדים שהם אולי נגיד לא עובדים של חברת חשמל והורחב עליהם בצו הרחבה. אין שום הבדל בדמי טיפול בין העובדים שהם בצו הרחבה לעובדים שהם מועסקים ישירים של המעסיק שחתם עם הארגון? לא, ההבדל הוא לעניין דמי הוועד שמנוקים מהם. חברת החשמל אתה משלם דמי ועד הגונים ביותר. עובד במקום עבודה שהוא לא מאורגן, אין לו ועד, הוא לא משלם דמי ועד. דמי ועד יכולים להגיע ל-0.45 נדמה לי כיום, אחוז. בכל מקרה הם מתעדכנים על פי התקנון של ההסתדרות בעניין הזה. אם הוא נותן לו שכר של מישהו שיש לו דמי טיפול ארגוני, זה עדיין לא אומר שיש שם ועד או הסכם קיבוצי ספציפי של המעסיק. לא, זה אומר שהמעביד חל עליו הוראה כלשהי בהסכם קיבוצי שמחייבת הורדה של דמי טיפול ארגוני. וזה אומר שאותו עובד זכאי ליהנות מפירות ההסכם הקיבוצי, כשבדרך כלל המדובר בעיקרן בהסכמים הענפיים בדרך כלל. ומדובר במעביד שמכיר בחובות האלו שלו, שזה הרבה פעמים מפתיע. אבל למשל בענפי, זה מאוד מקובל בשמירה, בניקיון, בגלל עודף התביעות בנושא הזה מקפידים על ההפרשה של הדמי טיפול. עוד מישהו רוצה לשאול הנקודה הזאת? אוקיי, נגיע לדמי הבראה.
דמי הבראה זו זכות שמורגנת בהסכם קיבוצי ארצי כללי, והיא קובעת את המינימום של דמי הבראה. הזכות הזאת גדלה על פי ותק של העובד, והיא לסכום קבוע בגין יום הבראה. הסכום הזה עודכן החודש, הוא מתעדכן בדרך כלל כל יולי, והוא עומד על 331 שקל ליום הבראה במגזר הפרטי. כל עובד שישלים שנה של עבודה זכאי לדמי הבראה. מספר ימי הבראה שעובד זכאי להם גדלה יחד עם הוותק, בשנה השנייה זה שישה וכולי. זכות נוספת מכוחם של הסכמים קיבוציים היא קרן ההשתלמות. קרן השתלמות בדרך כלל עומדת על פי הסכמים מפעליים על 7.5% למעביד, 7.5% ו-2.5% לעובד. בהסכמים ענפיים היא בדרך כלל יותר נמוכה. אותה בעיה שהתייחסנו אליה ביחס לנושא הפרשות הפנסיוניות חלה גם בעניינה של קרן ההשתלמות. אנחנו מתקשים מאוד באכיפה של החובה להפריש. הסעד לתובעים הוא תביעה של הסכום שהיה אמור להיות מופרש לקרן. צריך להביא בחשבון שעובד שתובע קרן השתלמות אחרי סיום יחסי עובד מעביד, נפגעת מאוד זכותו להטבות המס שנלוות מהפרשה תוך כדי העבודה. זה רלוונטי בעיקר לעובדים שהשכר שלהם לא שכר מינימום. אוקיי, עוד מושג מכוחם של ההסכמים הקיבוציים הוא קביעות. קביעות משמעה הגנה מפני פיתורים. היא מעוגנת במסגרת כל ההסכמים הקיבוציים, כמעט כולם. היא קובעת שהעובד יהיה מוגן מפיתורים לא הוגנים, ושהליך הפיתורים שלו כפוף לקיום הליכים מסוימים מול ארגון העובדים בדרך כלל. בעניין הזה לא ניתנים בדרך כלל צווי הרחבה. זאת אומרת, אם מדובר בעובד שלא חל עליו ישירות ההסכם הקיבוצי, רוב הסיכויים שצו ההרחבה הענפי שהוצא לא מכיל הרחבה לנושא הקביעות. זה מנוגד לתפיסת עולמם של שרי העבודה והתמ"ת מזה כ-30 שנה. מה? קביעות חלה על פי העקרונות שנקבעים לעניין הזה במסגרת ההסכם הקיבוצי. המון סייגים לקביעות הזאת. המון. המעבידים, אם יש משהו בישראל שמתנהלת עליו מתקפה מסיבית מצידם של הממשלה, בעיקר משרד האוצר מוביל את המתקפה הזאת, מצידם של ארגוני המעסיקים כולם, בין הציבוריים ובין עם הפרטיים, כולם בהתקפה על הזכות הזאת של העובדים ליציבות במקום העבודה שלהם שנקראת קביעות. מה בסך הכל אומרת הזכות הזאת? זה אומר שעובד זכאי לקיומו של הליך הוגן, בדרך כלל פריטטי, מוסכם, לפיתורים שלו, שאי אפשר לפטר אותך בגלל שלבשת היום חולצה סגולה והצבנת את הבוס, ואי אפשר לפטר אותך כי העיניים שלך הסתכלו עקום על הבוס היום בבוקר, ואי אפשר לפטר כי סתם הוא יתעורר בצד ימין או בצד שמאל. נכון. גם אי אפשר לפטר עובד ותיק, זה אוקיי, כאן אני שמה סייגים, נשים את זה שנייה בצד, את נושא הפיתורים של עובד ותיק, אבל בגדול זה קובע שחובה לקיים את כל הפרוצדורות שקבועות בהסכם, כדי לקבוע שכשאומרים לך שאתה מפוטר כי גנבת, כי התרשלת בביצוע עבודה שלך, כי אתה עובד גרוע ומעצבן, כי רבת עם כל הסובבים איתך, באמת מישהו יבוא ויהיה חייב לשמוע את העובד, לשמוע את המעביד, לנסות לאזן בין הזכויות, לבדוק מה אפשר לעשות, ולהתנגד לפיתורים אם הם בלתי מוצדקים, מהמגע הראשוני בין מעביד לוועד העובדים אצלו עוברים בדרך כלל לשלב של התערבות המרחב, מה שמכונה בהסכמים מועצת פועלים, ומשם עולים בדרך כלל לכיוונן של ועדות פריטטיות או בוררויות. ההליך הזה מעצבן את המעסיקים. מעצבן אותם כי זה אומר שמישהו מתערב להם בשיקול דעת.
מעסיק במגזר הפרטי, רוצה שהיום הוא מפטר, הוא מפטר אותך כי אין לו כסף, הוא מפטר אותך כי בא לו, אתה כי אתה זקן, ומכל סיבה אפשרית, והם רוצים להגן על הזכות הזאת שלהם. ועדי עובדים, נציגות העובדים, בדרך כלל נלחמות להפך, להגן על הזכות של העובד למקום העבודה שלו, להליך הוגן של פיטורים, להליך של שישמעו אותו, שיבחנו את הטענות של שני הצדדים, שאם עושים פיטורי צמצום, זה לא יהיה פיטורים של צמצום רק של העובדים שראש העירייה לא חפץ בעיקרם, אלא שזה יהיו פיטורי צמצום של משרות שהן מיותרות על פי תוכנית הבראה מסודרת. אוקיי, זה לעניין של זכות הקביעות. התביעות שמגיעות לבתי הדין לעבודה בעניין הזה הן או במסגרת המשפט הקיבוצי, שעליו אנחנו לא מתייחסים, בגין הפרת ההסכם הקיבוצי, או תביעות של עובדים פרטניים בדרך כלל לפיצויים בגין פיטורים שלא כדין, דהיינו פיטורים בניגוד להסכם הקיבוצי. שאלה. כן. זה נראה די מוזר כל ההליך הזה של הפיטורים בקביעות. למה לא פשוט לתת תמריץ שלילי על פיטורי עובדים בקביעות לשלם משכורות של שנתיים? איך לא יפטר עובדים בקביעות? או, או, תתפלא. משכורות שנתיים זה פשוט לא בקביעות. אז סתם זה רק. בעיקר בהתחשב בעובדה ששנה הם כבר הפקידו בקרן, אל תשכח. אוקיי, אז לא משנה, אני עושה את זה 10 שנים, סתם אני עושה את זה. נכון, צריך לעבור פרוצדורה. לא, לפעמים צריך פיצויים מוגדלים, לפעמים זה לא פיצויים מוגדלים, לפעמים פשוט אומרים להם לא. פשוט לא. אם הפיטורים הם כי אני רוצה מזכירה יותר צעירה ויפה לידי, אז יאמרו לו לא. זאת לא סיבה לגיטימית. אני חושב שאולי רף מסוים של פיצויים מוגדלים פשוט יהיה תמריץ יותר טוב. אתה בשיטת ההפרטה של... של המשפט הקיבוצי. הכיוון שהמעסיקים רוצים הוא ללכת לכיוון הזה. הם אומרים, תתבעו במקרה של פיטורים לא הוגנים, תלכו לשיטה האמריקאית, יתקיימו פיטורים לא הוגנים, תגישו תביעה על פיטורים לא הוגנים, ותקבלו פיצוי. ותקבלו פיצוי על התביעה, אבל בינתיים לא תקבלו אכיפה של יחסי עובד ומעביד. אבל עובד שעבד כל השנים במשכורת של בערך של שכר מינימום, במפעל בדרום, מצפה להמשיך ולעבוד שם גם כשהתפוקה שלו קצת יורדת מחמת הגיל, והוא חצה כבר את ה-30 שנה, והוא רוצה שלא יעדיפו לפטר אותו ולקחת בחור בין 21, כי ההוא קצת יותר זריז, לא קצת, ההוא יותר זריז ממנו הרבה פעמים. הקביעות נועדה להגן על העובדים האלו שבחלקם הם כבר מבוגרים, היא נועדה לייצר ביטחון תעסוקתי לכל מערכת העבודה באותו מפעל. המעבידים מוכנים לפתור את זה בהגדלה של הפיצויים. אני חושבת שברוש מוכן לחתום על ההצעה שלך. אם זה פותר אותו מהקביעות, או בכלל מההתערבות במה שהם רואים כפררוגטיבה הקדושה של המעביד, הוא יהיה מוכן ללכת למהלך הזה, שאומר נשלם קצת יותר, הוא אפילו יעלה במשכורת בשביל זה. אבל לא תקבלו יותר קביעות. ממחר למחר אפשר לפטר אתכם, חודש הודעה מוקדמת והפיצויים. אף אחד לא יהיה בטוח. כמו שאמרתי, הקביעות היא פרי של הסכמים קיבוציים והיא חלה רק במקום שבו מתקיימים יחסי עבודה קיבוציים. אם אני להתמקח ואין מי שיגן על העובד, חייב להיות ועד עובדים וחייב להיות הסכם קיבוצי. לפעמים אנחנו במצב שבו באותו שלב אין ועד עובדים פעיל באותו מקום עבודה, אני לא רוצה להיכנס לדוגמאות, יש גם מצבים כאלו, ואז ההסתדרות מטפלת באכיפת ההסכמים הקיבוציים. במקרה של פיטורים שלא כדין. נכון. לא, אוקיי, מכל סיבה שהיא לא מנוגדת לחוק. תכף נגיע לחקיקה של שנות ה-80 וה-90. בית משפט פלילי הוא לא יכול ללכת כי הוא לא המדינה. אין קובלנה פלילית על פיטורים שלא כדין. בית דין אזרחי. כן. שלא תעשה? אני
לא אמרתי שיפסלו אותו על הסף, אבל יש לו סיכוי לא רע לתביעה להידחות, אם זה הבסיס היחידי שלה. העובד. כאשר, אלא אם כן, היא נהפכה על ידי חוק מסוים. אוקיי, שנייה, בואו נעבור שנייה לחקיקה של שנות 80 ו-90, אני מקווה שהיא קצת תעשה סדר בעניינים האלו. חוק שכר מינימום, תשמ"ז 1987, הוא החוק המרכזי, לטעמי, ואני במחלוקת פה עם כמה מחבריי, לתקופה הזאת. החוק מטרתו הייתה להבטיח הכנסה מינימלית לאדם עובד. תשומת הלב שלכם היא לכך שההגדרה בחוק שכר מינימום היא לשכר מינימום חודשי ומדברת על אדם במשרה מלאה כנהוג במקום העבודה. תביעות מכוח חוק שכר מינימום הן תביעות שכרוכות בדרך כלל בתביעות להלנות שכר. יש קושי הרבה פעמים בחישוב של הרכיבים הכלולים בשכר ובבחינת ניקויים שמבוצעים ממנו ומפחיתים אותו, וזה מתייחס בעיקר לבעיות של עובדים זרים. יש לזכור ששכר המינימום מחושב בסכומים של ברוטו, ובצד התביעות לחוק שכר מינימום נמצאות התביעות לחוק שעות עבודה ומנוחה וחוק פיצויי פיטורין, שנגזר מהם. דהיינו, גם פיצויי הפיטורין לעובד במשרה מלאה לא יכולים לפחות משכר המינימום, וגם התשלום עבור שעת עבודה נוספת לא יכולה לפחות משכר המינימום בחישוב באחוזים של 125% ו-150%. חוק חשוב אחר שלא התייחסנו אליו עד לרגע זה נקרא חוק הגנת השכר, תשי"ח 1958. החוק הזה קובע את המועדים לתשלום שכר ביחס לשכר רגיל. המועד לתשלום השכר הוא הראשון בחודש, ולא כמו שאני מניחה רובכם מאמינים שזה התשיעי. הראשון בחודש שלאחר ביצוע עבודה. הסנקציה כלפי מעביד שאינו משלם את השכר במועד מופעלת רק החל מהיום התשיעי. דהיינו, אומרים, המועד לתשלום שכר הוא הראשון בחודש, אבל עד התשע, אם הוא ישלם, לא נעניש אותו. אין פיצוי על זה. אז כולם כבר חושבים אוטומטית שהמועד הוא בתשע. זאת אומרת, אתם כבר תראו את זה, אף אחד לא חושב שהמועד הוא אחר. כי מרוב שאין על זה עונש, כולם כבר בטוחים שזה המועד החוקי. אני אמרתי, שכר מינימום מחושב על בסיס יום, שבוע וחודש. זאת אומרת, אסור שיום העבודה יעלה על 8.6 שעות, אסור ששבוע העבודה יעלה על 43 שעות, ואסור שחודש העבודה יעלה על 186 שעות, ללא תשלום של שעות נוספות. אוקיי? שבוע עבודה של 6 ימים. לא, מה שאמרתי הוא לגבי 8.6 זה על 5 ימים, 6 ימים... הפסקות, כרגע אני לא סופרת, אני מדברת על שעות עבודה. הפסקות זאת פרשה נפרדת שאם אתם רוצים להתייחס אליה, אז בעצם נתייחס אליה בקצרה. הפסקות, אוקיי, לעניין הפסקות, שנייה, לעניין הפסקות. אין חובה לתת לעובד שהוא לא עובד כפיים הפסקה. למרות המחשבה הטבעית שלנו היא שאם בן אדם עובד 8.6 שעות, גם אם הוא מזכירה, הוא זקוק לאיזשהו פסק זמן כדי לאכול משהו בצהריים. אז המחוקק אורן אמיר חתמה על צו שאומר שאין חובה. מי שלא עובד כפיים, לא צריך לתת לו הפסקה. אין חובה לתת לו הפסקה. אם נותנים הפסקה, היא על חשבון העובד. דהיינו, היא אינה נספרת במסגרת יום העבודה של אותו יום. העובד קיבל שעה הפסקה, יום העבודה שלו מתארך ל-9.6 שעות. עובד קיבל חצי שעה, זה גדל בהתאמה. כך ש... ברגע שזהו ההסדר של יום העבודה, וזה מעוגן בהודעה לעובד שהעובד קיבל על פי חוק הודעה לעובד, העובד לא יכול להתנגד לזה, הוא לא יכול להגיד אני מוותר על ההפסקה. במקום גדול, נגיד בחברת הייטק, אין שום ועד עובדים, החליטו, לא יודע מה, במשאבי אנוש, יום העבודה הוא עם שעה הפסקה בצהריים. אז גם אם העובד לא רוצה, הוא חייב לקבל את זה. זה אם אלו תנאי עבודה, אלו תנאי עבודה שהוא הסכים להם במועד קבלה אותו לעבודה, כן. לא בזמן ההפסקה לעזוב את מקום
אוקיי, רגע, אמרתי. הכלל הוא, הכלל הוא שההפסקה היא על חשבון העובד. חריג לכלל הזה, ואחד משני חריגים, יש שני חריגים לכלל הזה. חריג הראשון החשוב הוא מקום עבודה שבו הנוהג הוא, המנהג או ההסכם הקיבוצי, סופר את השעה של ההפסקה או את החצי שעה של ההפסקה במסגרת יום העבודה. הרבה מאוד הסכמים מפעליים כוללים את ההפסקה במסגרת יום העבודה ולא מוסיפים אותה בסוף. זה החריג העיקרי. החריג השני הוא מקומות עבודה שמחמת טיב העבודה או מחמת הוראה של המעביד או מחמת אפשרות מעשית, לא ניתן לעזוב את מקום העבודה ולצאת ממנו. מקום שבו עובד מרותק בזמן ההפסקה שלו למקום העבודה שלו, המחוקק מסרב לראות בזה הפסקה שלא מזכה בתשלום שכר, והמעביד יהיה חייב בתשלום שכר. לפיכך, כל עובדי הבניין שלא מאפשרים את היציאה שלהם מאתר הבנייה, כולל כל העובדים הזרים, אנחנו מסרבים לראות בהפסקה שלהם הפסקה כדין לעניין הזה שלא מזכה בתשלום שכר. חדר האוכל בדרך כלל מוגן במסגרת הסכם קיבוצי. במקרים נדירים זה לא מסודר כבר. לא... השאלה היא האם העובד יכול לצאת מהמקום. השאלה היא לא איפה הוא בוחר לאכול. זכותו של עובד להגיד, אני בוחר לאכול ליד המחשב שלי, אני בוחר לאכול בחדר האוכל של המפעל. זאת זכותו. אם לעובד קמה זכות להגיד, אני יוצא מהמפעל שלי, אני יוצא מתחום המעסיק, אני הולך לאכול במסעדה ממול, אני לא בא לי על האוכל שהמעביד הזה מביא לי. אם לעובד קיימת הזכות הזאת, בין אם הוא עושה בשימוש ובין אם הוא לא עושה בשימוש, ההפסקה בדרך כלל תימנה על חשבונו, אלא אם כן הוסכם אחרת. אם לעובד לא קיימת הזכות לעזוב את מקום העבודה הפיזי שלו, העובד זכאי לתשלום מלוא השכר על הזמן הזה, ומה הייתה השאלה? העיקרון הוא, במקומות עבודה שבהם חל הסכם קיבוצי, ההסכם הקיבוצי כולל את חובת השוויון הזאת. אי אפשר לקבוע לפלוני הפסקה של שעה וחצי, ובנימוקים בלתי ענייניים לקבוע שלמרות שהיא עושה את אותה עבודה, היא תקבל רק 45 דקות. בהיעדר הסכם קיבוצי, הכל פרוץ. בציבור העובדים הלא מאורגנים, כל דבר שלא נאסר באופן ספציפי בחוק, מותר. זאת אומרת, מותר... מותר למעביד גם לקבוע שהעובד יקבל שכר ויישב בבית. מותר. גם המעסיק להשיג עובדים למקום עבודה ולהשיג עובדי כוח אדם, ולהם יש את ההסכם שלהם, ולהם יש את ההסכם שלהם. אוקיי, כאן חל חוק העסקת עובדים באמצעות קבלני כוח אדם, שאני מתאר את עצמי שתקדישו לו, אתם מקדישים לו במסגרת התוכנית? אוקיי, זה חוק חשוב ומרכזי שכולל את סעיפי השוואת התנאים וכולל את הסייגים. לא, הוא נכנס לתחולה. סעיף הוא סעיף ישן. הכניסה שלו לתחולה עוקבה באמצעות חוק ההסדרים מאז חקיקת החוק ב-86 היא עוקבה במשך יותר המון שנים. כן, הסעיף של השוואת התנאים לא עוקב, הסעיף של העברה למעביד למשתמש עוקב בהנחיית משרד האוצר במסגרת חוק ההסדרים, שהוא חוק מאוד בעייתי מבחינת ההליך הדמוקרטי של הקבלה שלו, במשך כל השנים עד שהוא נכנס עכשיו לתוקף. זאת אומרת, הרבה דברים קורים עכשיו. וזה היה אמור להיות ראשון בספטמבר 2008, היה אמור להיות בעצם מועד, או ראשון באוגוסט, מועד התחולה של החוק היה אמור להיות מועד מאוד חגיגי, אלמלא היו מוצאים דרכים חדשות לעקוף אותו. אוקיי. החוק הגנת השכר שהיינו באמצעו בעת שהתחלנו לדבר בנושאים אחרים,
הוא החוק שקובע את פיצוי הלנה. פיצוי הלנה עם העונש למעסיק על כך שהוא לא משלם את השכר עד התשיעי לחודש. פיצוי הלנה נספרים דווקא מהראשון לחודש, שכמו שאמרתי הוא המועד החוקי לתשלום השכר, אבל הם מתחילים להיספר רק אם חצינו את התשיעי. זאת אומרת, תשלום שכר בעשירי מזכה אותו, מזכה בפיצוי הלנה מהראשון עד העשירי. אוקיי, לא נכללים, אני אעשה את זה בקיצור, אבל מה שאני אומרת הוא לא ממצא. שכר המינימום מכיל את השכר הרגיל שמשתמש, שמשתלם לעובד ביחס לחודש, או לאחד חלקי 186 אם אנחנו מדברים על שעה, או ביחס ליום, לאחד חלקי 22 לעובדי 5 ימים, ולאחד חלקי 25 לעובדי 6 ימים בשבוע. כל אחת מהאופציות האלו קובעת את גובה שכר המינימום. בעבר, על פי חוק שכר מינימום, אפשר היה להחשיב 30% ממנו כפרמיה, שאם העובד לא עומד במכסות שלה, הוא לא מקבל אותו. ההסכמים האלו, זה היה בתוקף בעיקר בענפי טקסטיל, מזון וחקלאות. התוצאה של זה הייתה שאי אפשר היה לקוף את חוק שכר מינימום, כי כולם קיבלו פרמיה שהם לא עמדו בה והיו מקבלים בעצם 70% משכר המינימום. המחוקק, נדמה לי כאן הצעת חוק של תמר גוז'נסקי, שינתה את החוק וקבעה שבוטל הסייג הזה. לא ניתן לטעון היום שהפרמיה היא על חשבון שכר מינימום. אני, אף אחד פה לא שייך לתעשייה, ולכן אני מדברת משהו שלא כל כך... יש פה מישהו הפרמיה היא מעל שכר המינימום על פי החוק היום. תוספת ותק. שכר שמשולם לפי יחידת תוצרת. אוקיי, נגיד שיחידת התוצרת הרגילה לעובד בענף הטקסטיל הוא 1,000 חולצות ביום. אומרים לו, אם תעשה 1,200 חולצות ביום, תקבל תוספת של 20% למרות שאתה באותה מסגרת שעות, אתה ב-8.6. אבל בגלל עודף המאמץ שהשקעת, משולמת לך פרמיה. הפרמיה היא פרמיה בדרך כלל מדודה. דהיינו מביאים, הם מקימים מועצת ייצור, שזה שוב מונח הסכמי. מועצת הייצור קובעת כמה בן אדם אמור לייצר, בן אדם רגיל וממוצע מייצר במסגרת יום עבודה רגיל שלו, זה נחשב נורמה, כל מה שמייצרים מעל זה זה פרמיה, ולכן היא מזכה בתשלום נוסף. בעבר אמרו, טוב יופי, תשלום נוסף, 30% מהשכר מינימום הוא על חשבון התשלום הנוסף. יצא שעובדים עובדים יום עבודה מלא ועדיין לא מקבלים את שכר המינימום. תקנו את החוק והסבירו להם שבכל הכבוד גם הפרמיה היא מעל שכר המינימום. זאת אומרת, שכר המינימום חל על הנורמה של העובד, על המצב הרגיל. אי אפשר בשום מצב, בשום נימוק, לעובד בריא, עובד רגיל בישראל, להפחית את שכר המינימום. שום תירוץ. מה? יותר שליחה, למשל חנות בגדים שאומרים לך תקבל נגיד שקל על כל חולצה שמכרת, אז המעסיק חייב לשלם לך את שכר המינימום, והשקל על כל חולצה שמכרת זה בנוסף. כן, בכפוף להסכם, הרבה מעבידים כאלו אומרים שקל על כל חולצה שמכרת, אבל 3,856 השקלים הראשונים הם על חשבון שכר המינימום שלך, לא, על חשבון שכר המינימום שלך. זאת אומרת, אפשרי להגן את זה במסכם, וזה יהיה הסכם חוקי. מאוד דומה לנושא הטיפים, מאוד מאוד דומה. אם זה לא ישלים לכם, אנחנו נשלים לכם לשכר המינימום. לא, הטיפים הם בכפוף להעברה בקופה והוצאת תלוש, אבל... לגבי טיפים, המעסיק יכול להחליט שהוא לוקח את כל הטיפים מהלקוחות אליו ומשלם לך שכר מינימום, אבל הוא חייב להעביר את זה דרך הקופה, כלומר הוא הוציא על זה חשבונית ואז הופך להיות הכנסה רגילה של העסק כמו כל הכנסה אחרת. הוא לא יכול להגיד לך... למרות שבפועל זה מה שהם עושים. כן, בפועל במקומות שלא התארגנו זה מה שעושים. אנחנו מדברים על טיפים כרגע, אבל בואו על פי חוק, אם הם נכנסים לכיס שלך ישירות מי מקבל השירות, הם לא בגדר השכר מינימום, הם לא גורעים מהחובה של המעסיק לשלם את אותם 20 נקודה
70 אגורות לשעה עבור כל שעת עבודה של המלצר, כולל תוספת בגין עבודה בלילה, כולל תוספת בגין שעות שבת, כולל תוספת בנוסף, כן? שכר מינימום, צריך לזכור, שעות נוספות לא כלולות בשכר מינימום. גם הרכיב של התוספת על שעות נוספות לא כלול בשכר המינימום, כך גם לא תוספת עבור עבודה בלילה, לא תוספת ותק, לא תוספת משפחה, לא החזר הוצאות אשל, אנחנו לא ניכנס לוויכוח הזה, לא החזר הוצאות אשל, לא דמי הבראה, לא ביגוד, לא נסיעות, לא שום דבר שהוא לא תשלום ישיר בגין השכר. תוספת משפחה גם לא כלולה במסגרת שכר המינימום. ותק אמרתי. זהו. מי שלא מקבל, מה? עוד שאלה יש לי. במסגרת החוק שעות עבודה, מה נחשב לשעות עבודה? אם נגיד אני בשביל להיות בעבודה שלי, אני צריך, יש לי עשרה מהעבודה, ולוקח לי שעה להגיע לעבודה. שעה הזאת היא גם כאילו נקראת וחושבת כשעת עבודה, או שעד שנטו אתה מתחיל, כאילו איך מחושבת? זה לא עד שנטו אתה מתחיל, אבל בשעת ההגעה שלך למקום. הרי נתון למעסיק שלך, אבל לא זמן הזה. זה לא זמן שלך פרטי, אתה נתון למעסיק. אתה יכול לבחור להגיע בכוחות עצמך. לא, אבל זה תלוי איזה סוג עבודה, האם אתה טכנאי מקררים, שולחים אותך בבוקר להתחיל את העבודה ב... לא, זה משהו אחר, אני נכנסת למצב שהוא תיאר, דהיינו שעובדים מוסעים בהסעה מאורגנת, לשדה התעופה למשל, זה המקרה הקלאסי. לא, הם לא מקבלים תשלום, אני חושבת אפילו בהסכם של רשות שדות התעופה לא, וזה הסכם טוב. הם לא מקבלים. כן, בדרך כלל אומרים לך בבוקר תתפוס את הכרטיס שלך במחסן. אם אומרים לך בבוקר צא ישירות לשם, לכאורה זה נקודת היציאה שלך, הבית. אבל ברוב המקרים הם יאמרו לך תאסוף את הדברים מהמפעל. אני עובד בקייטנה, אז כל פעם שולחים אותי קייטנה אחרת. ממועד ההגעה לקייטנה, צר לי. מה? ממועד ההגעה לקייטנה. אלא אם כן זה הוסדר אחרת במסגרת ההסכמים. ומעטים ההסכמים שמפצים על זמן הגעה, בדרך כלל זה הסכמי מעבר של מקום עבודה מאורגן מכתובת אחת לכתובת אחרת. אם נגיד תנובה העבירה את העובדים שלה מירושלים לעבודה בקריית, בלוס אנג'לס, קריית מלאכי, עם ההקמה של מרכז ההפצה הגדול שלה בקריית מלאכי, אז היא במסגרת ההסכם גם התחייבה לפצות אותם בגין זמן ההגעה מירושלים לקריית מלאכי. אבל זה הסכם קיבוצי, זה כמעט אף פעם לא יהיה במגזר לא מאורגן. נדיר מאוד שיהיה פיצוי. כמעט כל החקיקה שהגדרנו אותה כחקיקה קוגנטית, לא ההסכמים הקיבוציים, מכילה שתי סנקציות, אחת פלילית והשנייה אזרחית. כל הסנקציות הפליליות, למרות שהן נשמעות יפה על הנייר, הן אחד מחייבות אכיפה של משרד התמ"ת, שכמו שאמרתי בהתחלה, אני חושב שהתפקיד שלו הוא לאכוף את חוקי השבת ומתעסק קצת גם בגירוש עובדים זרים, ולכן הוא נאלץ להגיש תביעות על שכר מינימום וזכויות מינימליות של עובדים זרים, אבל מעבר לזה הם לא חושבים שהם לא עוסקים באכיפה כמעט. לא באכיפה של חוק הסכמים קיבוציים, לא באכיפה של חוק חופשה שנתית, לא באכיפה של חוק שכר מינימום. לא באכיפה של חוק שעות עבודה ומנוחה. בתיאוריה יש סנקציה פלילית שהומרה בכנס, במסגרת העבירות המנהליות. כן. יש חוק שנקרא, יש הסדר חוקי שממיר ענישה פלילית בחוקים מסוימים לכנסות, והיא חלה על כמעט כל דיני עבודה. אבל היא לא עושה את זה, זה לא משתלם לה, כי היא לא מעסיקה פקחים. על כל הארץ יש לנו, הם טוענים שיש להם 51 פקחים, אבל אם תמצא שבעה אני אשמח. והם לא מסוגלים, זאת מדיניות ממשלתית שאין להם כוונה לבצע אכיפה, למרות כל הפרסומות שהם עושים ברדיו, בטלוויזיה ובעיתונים. אם העובד מיוזמתו מתלונן, זה אומר העובד מגיש תביעה לבית הדין, אני מניחה. אם העובד מגיש תביעה לבית הדין, זה יפה מאוד. לא, אפשר להגיש תלונה רק בתמ"ת. העבירה היחידה שאפשר להגיש בגינה תלונה למשטרה כיום היא לכאורה, מה? אוקיי, יש הטרדה מינית מצד אחד, לא התכוונתי לזה, התכוונתי בעבירות הכספיות. הטרדה מינית זה סיפור נפרד, כן, והטרדה מינית כמובן היא מהווה עבירה פלילית ממש.
היא יכולה להוות עבירה עם הרשעה כשלעצמה. תלונה למשטרה בעבירות הכספיות מוגשת, וגם כאן המשטרה מעולם לא הגישה, לא פעלה להגשת כתב אישום בנושא של, אנחנו מגדירים את זה כגניבה בידי מורשה, כאשר המעביד מנקה מהשכר של העובדים סכומים, למשל לפנסיה, ולא מעביר אותם ליעדם. זאת אומרת, הוא מנקה ממך, כל חודש אתה משלם כאילו לקרן הפנסיה 6%, ואתה חושב שבמועד הגיעך לגיל פרישה תקבל פנסיה. רק שמסתבר שהמעביד משך את ה-6% שהוא גבה ממך לכיס שלו. כן, אבל היום זה, אתה מקבל מקופת הפנסיה כל 3 חודשים, או כל חצי שנה אתה צריך לקבל... למרבה הצער, הלוואי והעובדים היו כאלו מוצלחים בהבנת הדוחות. כל עובד מקבל איזה 5 דוחות מקרנות שונות וקופות שונות. הם שמים אותם בצד במקרה הטוב וזורקים לפח במקרה הרגיל. קשה מאוד. גם הרבה פעמים זה נעשה סיטונאי. יש, אני לא זוכרת, נדמה לי 1.5 מיליארד שקל של הפרשות המעביד והעובד לקופות שלא שולמו על ידי הרשויות המקומיות. לכולם הורידו בתלוש, אבל הם את הכסף שכחו להעביר. חלק מהרשויות המקומיות לא עשו את זה כבר 10 שנים כמעט. האכיפה של זה היא מאוד מאוד קשה, ולא ננקטות עדיין, למרות שבחלק מהמקרים הוגשו תלונות במשטרה, משטרה, כשהיא עושה טובה ומסכימה לרשום את התלונה, לא עושה שום דבר איתה. אבל בגיץ כל הדברים האלה, ניסו לטעון, דווקא נחש מה, פנו לבגץ בנושא הזה, ופנו בבגץ לנושא הזה כמובן המפרים של חוק העבודה בשבת, כי עובדים אין להם אפשרות מעשית לפנות לבגץ, העלויות בבגץ מאוד מאוד גבוהות. מי שפנה לבגץ בטענה הזאת של אכיפה בלתי שווה, הייתה, היו נדמה לי מרכז הקניות בשפיים. הטענה נדחתה. בגץ לא מתערב בשיקולי מדיניות האכיפה. אפשר להגיש בגץ בשם הארגונים החברתיים אולי, אבל עובד בודד במשפט הפרטי לא יכול לעמוד מאחורי הליך כזה. לא כשהוא מקבל 3,800 שקל כשעושים לו טובה ומשלמים לו, וגם לא שילמו לו פנסיה במשך 10 שנים, ואת קרן ההשתלמות הוא יכול בכלל לשכוח. הוא לא ממש יגיש לך בגץ, וקושי תביעה לבית הדין הם מסוגלים להגיש. השאלה היא, נכון, אבל השאלה היא בגדול שאלה תקציבית, שאלה של מדיניות ממשלתית, והשאלה הזאת, הנטייה למשפוט של שאלות שהן שאלות פוליטיות ואידיאולוגיות, היא לא מועילה. זאת אומרת, אני לא מהמאמינים שהתרופות לשאלות האלו הן תרופות משפטיות. אני חושבת שהפתרון הוא פתרון של התארגנות מצד אחד של העובדים, של אכיפה של הזכויות באמצעות העובדים, של מלחמה על זכויות חדשות, ושל שינוי הסדר החברתי. זאת אומרת, המשטר שאנחנו נמצאים בו הוא משטר קפיטליסטי, כשהמשמעות שלו בדיוק היא עשיית רווחים על חשבון העובדים. אין משמעות אחרת למשטר שאתה חי בו. ולחשוב שאתה יכול לפתור את זה באמצעות בגץ, בגץ ישנה לך את סדרי המשטר? חקיקה זאת אופציה אחת, אבל במסגרת חוק התקציב, למשל, אם היה כוח פוליטי שיכול להניע את זה, כרגע אין רוב חברתי בכנסת אם לא שמת לב, אם היה כוח חברתי, אפשר היה במסגרת חוק התקציב לחייב את משרד התמ"ת להקצות מפקחים. אבל יש חוק שהוא לא קיים דפקטו. כל החקיקה לא קיימת. עיקר האבסורד הוא שלפני הסכם האכיפה, אתה זוכר ממתי הוא? בשנות ה-2000, נדמה לי הוא בן, לדעתי הוא חוגג יום הולדת 3 או 4 כבר. יש הסכם מביך לטעמי. הסכם שעשו ארגוני העובדים, ארגוני המעסיקים והמדינה. במסגרתו המדינה וארגוני המעסיקים התחייבו לעזור בהסתדרות, כמובן שהיא זאת שמנסה לאכוף את ההסכמים ואת החוק, לאכוף את הוראות החוק וההסכמים. כדי שתבין, עושים הסכם לאכיפה של הסכמים ושל חוק, כדי שתבין עד כמה המצב הוא קשה.
הבעיה העיקרית שאנחנו מתמודדים איתה היא היעדר אכיפה. והמדינה, למרות ההתחייבויות שהיא לקחה לעצמה במסגרת ההסכם הזה לאכיפה של החוקים שהיא כבר חוקקה, לא עשתה כלום. זאת אומרת, עכשיו תקנו, הם בטח יראו את התיקון החדש, אני לא יודעת אם יצא לכם לראות, יש תיקון חדש לחוק הגנת השכר, שמשפר את האפשרות של עובדים לתבוע שכר בגין שעות נוספות שלא שולמו להם, את זה הם בטח יראו כהישג גדול של נושא אכיפה. אבל בפועל, בלי אכיפה מדינתית, תקינה, כמו בכל מדינה שמעוניינת לאכוף את דיני העבודה שלה, כמו שישראל לטעמי מחויבת על פי האמנות הבינלאומיות, האכיפה נמצאת, לא מתקיימת בשטח. חלק מהחקיקה נותנת להסתדרות סמכות להגיש תביעות בשם כלל העובדים. צריך לזכור שהתביעות האלו הן יקרות. זה הליך שההסתדרות לא מצליחה לעמוד בו, היא לא יכולה לעמוד בו כלכלית. אם היא תצטרך להגיש באופן מעשי תביעות לשכר בגין כל אחד בעובדים בכל מצב, היא לא תעמוד בזה, לא תהיה הסתדרות. זאת המשמעות. אז יש לה סמכות על פי החוק להגיש תביעות בשם עובדים לשכר. היא עושה שימוש מועט בסמכות הזאת, כי המשאבים שלה מוגבלים מאוד. יש לה, היא ביקשה לקבל מהתמ"ת, היא אמרה לתמ"ת, ההסתדרות באה ואמרה, יש לכם בעיה באכיפה, אין לכם מפקחים. לנו יש מזכירי איגוד מקצועי שנכנסים למקום העבודה, אי אפשר לעצור אותם גם מכוח החוק. הם ממילא שם, הם מגישים את התביעות האלו בפועל. אחוז ניכר מאוד של התביעות לחוקי מגן ולהסכמים קיבוציים מוגשים באמצעות מזכירי איגוד מקצועי, לא עורכי דין, במרחבים, בהסתדרויות המקומיות. אמרו, טוב, תנו סמכויות אכיפה להטלת כנסות לנציגים האלו של ארגון העובדים ונסייע לכם בפיקוח. מדינה סרבה. עד היום אין הסכמה של המדינה, למרות שזה היה יכול לתת פתרון אדיר לנושא אכיפה ודחיפה מאוד משמעותית. המדינה מסרבת להעביר מה שהיא רואה כסמכויות שלטוניות, סמכויות אכיפה, לידי ארגון העובדים. ולכן אין להם כוח. התשובה היא, הוא יכול לבוא, הוא יכול לבכות איתם, הוא יכול להגיש תביעה בשמם, הוא לא יכול להגיש תביעה אפילו בשם ההסתדרות, כי לזה הוא צריך אישור של ה... ישנו הבג"ץ בנושא, נדמה לי, ראשון לציון או אשדוד, אני לא זוכרת, שאסר את קיומם של, את העברה של סמכויות אכיפה, למשל בנושא פיקוח, לחברות כוח אדם. כך שאני לא, אני לא יודעת שבשיטה הזאת זה מתקיים בתל אביב, אבל אם כן, אז זה בר טיפול. אוקיי, בדרך כלל כשמעביד מפר את ההסכם הקיבוצי, בעניינים האלו, בין זכויות הבסיס, אם זה מקום עבודה חזק, הוא יושבת באותו רגע. זאת אומרת שלא, אתה לא תוריד שקל אחד לעובדי עיריית תל אביב. שקל אחד, בלי שהזבל יערם פה במהירות רבה. ובצדק. זאת אומרת, האכיפה היעילה ביותר היא לא אכיפה משפטית בתביעה פרטנית של העובד, היא אכיפה ארגונית. כשאנחנו מדברים על אכיפה פרטנית, אנחנו מדברים על מצב שבו אין מי שיפעיל את הכוח הארגוני, או שהאיגוד המקצועי חלש מאוד, או שוועד העובדים חלש מאוד, או שהוא לא קיים. ברוב המקרים הוא פשוט לא קיים. ואין מי שינקוט את הצעדים הארגוניים ויתארגן, העובדים לא הצליחו להתארגן, והמפלט שלהם הוא בעצם בהגשת התביעות הפרטניות. במקום עבודה מאורגן נורמלי, לא יהיה מצב שבו, לא אמור להיות מצב כזה. חוקתית, אם העובד מגיש תביעה בעצם כמו בעצם על גניבה, סתם מעניינת, מה ההתייחסות לזה? זאת אומרת, כמו שמישהו גונב לי מהבית, אז לא יודע, מגישים, זה פלילי, מה זה אם מישהו גונב מהבית שלי? מגישים תלונה במשטרה. אבל מה אמרת, סליחה, מה הייתה אופציה? אם מגישים תלונה במשטרה כנגד מעסיק, זה מעניין אותי. הרגע, אני אמרתי הצלחנו לגרום למצב שבו המשטרה רושמת את התלונות, אם זאת גניבה בידי מורשה, שזאת עבירה יחסית חמורה, רק יחד עם עורך דין אפשר להגיש, כמעט רק יחד עם עורך דין אפשר להגיש את התלונות האלו, והיא לא עושה איתן כלום. אז כל שכן בכל שאר הדברים היא תשלח אותך לאכיפה באמצעות התמ"ת או באמצעות בתי הדין. משטרה לא מתעסקת בסכסוכים אזרחיים, כמו שהיא לא מתערבת בחוזה השכירות בינך לבין בעל הדירה, ולא אומרת, אתה לא שילמת, תלך לכלא. ככה היא לא באה ואומרת את זה למעסיק שלא שילם לך. המעסיק לא מעביר את הכסף למס הכנסה, היא לא עושה כלום?
מס הכנסה מטופל על, על פי פקודת המיסים גבייה, אותו דבר הביטוח הלאומי, והם מטפלים בהליכים שלהם, זה עבירות שהן עבירות פליליות, ובגינן מוגשים גם כתבי אישום. הרבה פעמים יוציאו את ה... יעבירו את הכסף לרשויות המס, אבל רק לא לעובד. כן. זאת אומרת, בעצם המעסיק, אם הוא לוקח את הכסף מהעובד ולא מעביר את זה לחברת לפוליסת הביטוח, זה כלום, אבל אם הוא לא מעביר את זה לביטוח הלאומי או למס הכנסה, זה יהיה רציני. כן, המע"מ, מס הכנסה וביטוח לאומי, הם בדרך כלל מקבלים את החוב, את הניכויים במועד המוקדם ביותר האפשרי. לפני שעובד מקבל את המשכורת. לא לפני שעובד, כי אין חובה לשלם לפני שעובד מקבל את המשכורת. זאת אומרת, החובה היא בו זמנית, אבל הם יקבלו את שלהם, הקרנות לא יקבלו. אנחנו נגיד את זה בתור עורכי דין, אבל בהרבה מקרים מעסיקים שגונבים לעובדים גם נוהגים לרמות את רשויות המיסים באותה הזדמנות. אכן. ואז לפעמים באמצעות האיום לדווח עליהם לרשויות המס ניתן לקבל את הזכויות במקום העבודה. מה, מכתב פיטורים בטוח. אין דרך, כאילו, זה רלוונטי רק אחרי מכתב פיטורים. אוקיי, במסגרת חוק הסכמים קיבוציים קבועות הגנות רבות לעובדים בגין כנגד פיטורים במקרה של פיטורים מחמת התארגנות, אבל גם במקרה של פיטורים מחמת הגשת תביעה או התארגנות לקראת הגשת תביעה משפטית. המשמעות של זה היא שכיום על פי חוק לא ניתן לפטר עובד בגלל הגשת תביעה. זאת אומרת, עד לפני 10 שנים, אם מישהו היה רוצה לוודא שיפטרו אותו, יכול היה להגיש תביעה לשכר, ותוך שבוע היו כותבים לו מכתב שזאת הפרת אמון חמורה. הוא פותר עם פיצויים, או לפעמים יקבו אותם, אבל הוא פותר. היום המעבדים, החוק אוסר פיטורים של עובדים מחמת הגשת תביעה, או מחמת התארגנות, או מחמת סיוע לעובדים אחרים להגיש תביעות לבתי הדין, אלא שזה לא מונע את התופעה, זה רק גרם להסוואה שלה. בפועל עדיין זו דרך די בטוחה להיות מפוטר, אלא שעכשיו אתה תהיה מפוטר מחמת היותך עובד גרוע, עצלן, מעצבן, יוצר אווירה שלילית במקום העבודה, או כל עילה אחרת שנשמעת יותר טוב ואינה בלתי חוקית. לא יכתבו יותר במכתבים שאתה מציס את העובדים, גורם חוסר סביעות רצון ממדיניות ההנהלה ביחסי עבודה, או כל עילה אחרת שכיום מוגדרת כבלתי חוקית. באותה הזדמנות, כמובן שעילות בלתי חוקיות לפיטורים הן גם אפליה מחמת גיל, אפליה מחמת מין, אפליה מחמת גזע או לאום או דת או העדפה מינית. כל אלו הם פיטורים שלא כדין, אסור לפטר, אסור להפלות בנימוקים האלו. זהו, יש עוד שאלות? אוקיי. חוזה עבודה לא חייב להיות חוזה בכתב. לא חייב להיות חוזה בכתב. מה שחייב להיות על פי החוק בכתב, אוקיי, ברוב העובדים, חוזה עבודה להעסקת עובדים זרים חייב להיות בכתב. ובשפה שהעובד מבין אותה. אין שום בעיה, בסינית, בקרואטית, במולדווית, מה שאת רוצה, כל החוזים האלו קיימים. בעיה אחרת היא שהעובדים על פי חוק אמורים לקבל את העתק של החוזים האלו, אבל למרות טענות המעסיקים, אני עוד לא נתקלתי במקרה שהעובד קיבל את החוזה שהוא היה אמור לקבל בשפה שהוא מבין אותה. אוקיי, בעבר, אני מפרידה, לרשות שדות התעופה אין חובה על פי החוק, לא הייתה קיימת, במועדים הרלוונטיים לעניין הזה, לתת את העתק הזה. בחוק העסקת עובדים זרים, החובה הזאת קבועה בחוק, היא קיימת. מה שכן קיים, זה מ-2002 קיים חוק הודעה לעובד. חוק הודעה לעובד מחייב כל מעביד למסור לעובד, לעובד חדש עם קבלתו, או לעובד ותיק עם דרישתו, הודעה לעובד על תנאי העבודה. שבמסגרת ההודעה הזאת הוא מפרט את שעות העבודה, את מהות העבודה, את כל תנאי העבודה והשכר הרלוונטיים, ומכיל הפניה להסכם הקיבוצי במידה והוא חל או לצו הרחבה. חוק הזה מתקשים מאוד באכיפה, כבר אמרנו, גם שלא.
למרות שהוא היה, המטרה שלו הייתה בדיוק לקצר את כל הפרוצדורות של השאלה מה חל על מעביד, מעבידים שמתחמקים מחלות ההסכם לעניין מסוים, אבל טוענים פתאום על פיו לעניין אחר, זה נועד ליצור ודאות, מה? סעיף 4 לחוק קובע, הפר המעביד את חובתו לסעיפים 1, 3 או 10, זה אלו, דינו הקנס האמור בסעיף 61א1 לחוק העונשין תשל"ז 1977. עבירה לפי סעיף זה היא מסוג העבירות של אחריות קפידה. עכשיו נתרגם בעברית את מה שזה אומר. זה אומר קודם כל זאת עבירת קנס. אז קודם כל, כמו שאמרנו, אין אכיפה, זה עבירת קנס, גם אין שום דבר מיוחד לא יקרה אם הוא יתפס בזה. מה שכן, וזה דווקא יחסית טוב לחקיקה הזאת, זה קובע שהעבירה היא באחריות קפידה. אחריות קפידה זה אחריות גבוהה מבחינה משפטית, היא כמו אחריות בדיני תעבורה. היא קובעת שברגע שמתבססות העובדות, אין לך בעצם הגנה. זאת אומרת, ברגע שיש את העובדות שהקימו את העילה של ההרשאה, אין למעביד הזה הגנה. הבעיה היחידה שאין משהו שקובע שמישהו צריך לתבוע אותו על זה. אז אין הגנה, אבל אין גם, לא ידוע לי על כתב אישום כלשהו שהוגש. קנס הולך כאילו לבית הדין, למדינה או לעובד עצמו? קנסות הולכים תמיד למדינה. ולכן אין אכיפה אזרחית. אבל יש עוד חוק בספר החוקים. בנוגע לכנסות שיש, אם מפרים התחייבות, נגיד עובד מתחייב לעבוד חצי שנה או שנה בדרך חוזה שהוא פותם עליו, ואם הוא מפר את ההתחייבות, שזה בעצם נחשב כמו הפרה של חוזה ואפשר לקנוס אותו בסכום מסוים. צריך לדעת אם זה חוקי בכלל. אוקיי, ברוב המקרים שהסעיף הזה מופיע הוא סעיף לא חוקי. ברוב רובם של המקרים שנתקלתי הסעיף היה בלתי חוקי לחלוטין. הסעיף הזה יכול להיות חוקי, מה? הסעיף הזה יכול להיות חוקי רק מצב שבו קיימת הכשרה ושהכנס הוא פרופורציונלי לעלות ההכשרה. זאת אומרת, אי אפשר שבמצב שבו הכשרה, משהו שאמרו לה 5 דקות תוך כדי עבודה, את תשלמי עליו כנס של משכורת. גם תלוי איזה הכשרה שהיא רלוונטית רק לעבודה הזאת, זה שלא עושה את זה אחר כך שום דבר אחר. לא, גם אז, אם יש לי עלות בהכשרה, יכול להיות שיש עבודה שהיא רק אצלי, אבל אני שילמתי לה שנה כדי שהיא תלמד אותה, ותלמד אותה במכון לימודים. נכון שהיא רק אצלי, אבל אני עדיין שילמתי עבור זה. במצב כזה, התנאיה שאת עובדת שם ומתחייבת לעבוד אחרי תקופת ההכשרה X זמן, היא התנאיה חוקית, כאשר חישוב הקנס צריך להיות פרופורציונלי לתקופה שעבדת לעומת התקופה שלא עבדת. עכשיו, הקנס חייב להיות על יסוד אותה עלות הכשרה, הוא לא יכול להיות סעד עצמי. רוב הסכמי אי התחרות הם הסכמים שנועדו להפחיד את העובד ואין להם הרבה תוקף משפטי. יחד עם זאת, אי אפשר לומר שאין להם תוקף בכלל. צריך להבין, הסכם אי תחרות שאומר העובד לא יעבוד אף פעם בשום מקום בעולם עם אף אחד שקשור בכל התעשייה, בידור, אני יודעת, כל העולם ואשתו, דיינו שעובד בערך יישאר בבית. ההסכמים האלו שהיו מאוד מאוד פופולריים נקבעו בסופו של עניין על ידי בית הדין הארצי כבטלים וגזוטלים כולם. זאת אומרת, אין ולא יהיה. מה שעושים, אני לא מציעה לחתום על שום דבר שאתה לא מתכוון אליו, בטח לא בלי חשש. מה שהוא היום הפסיקה, לא ידעתי אם הוא יהיה עוד 20 שנה כשתרצה לעזוב. בסדר, עכשיו, זה לא משנה. הבעיה האמיתית פה היא לא במקרים האלו של הסעדים המאוד קיצוניים שמעבידים סידרו לעצמם בעבר, אלא מתחלקת לשני סייגים. הסייג האחד הוא, אסור לעשות בכל מצב, גם אם לא כתוב בחוזה, אסור לך לקחת את סודות המעביד ולעשות בהם שימוש אחרי תקופת העבודה. זאת אומרת, אסור לקחת את רשימת הלקוחות ולפנות אליהם אחר כך, אסור לקחת משהו שפיתחת במסגרת מקום העבודה או יצירה שכתבת. כל הדברים האלו הם אסורים. והם אסורים בכל מצב, בין אם חתמת ובין אם לא חתמת.
עכשיו, סעיף אי תחרות רציונלי, שאומר שעובד לא יעבור נגיד לעבוד בלקוחות המעביד במקום המעביד, או לא יעבור לעבוד בעסק מתחרה למעביד, מאוד מצומצם כלפי אותם לקוחות של המעביד. תנאיות שהן הגיוניות וסבירות, ויש תמיד ויכוח על השאלה מה הגיוני ומה סביר, כן קיבלו תוקף, למרות היתר הכללי. לכן כשאתם חותמים, שימו לב על מה אתם חותמים, ותוודאו שמה שאתם חותמים הוא באמת מה שאתם רוצים. אחרי זה אפשר יהיה לדון אם אפשר לצמצם את זה. אבל לא, אני לא מציעה לאף אחד ללכת ולחתום, ואחרי זה להגיד, אני אשבור את הראש בבתי משפט. כי קודם כל יריצו, תלוי במדיניות החברה, אבל הרבה פעמים מריצים לבתי משפט, בעיקר בהייטק. בעיקר כשמעצבנים מישהו. זה כתב שכר גלובלי. זה דבר חוקי? אוקיי, עבודה בשכר כולל מוסדרת במסגרת חוק הגנת השכר ובמגבלות שקבועות באותו חוק. לכן תשובה גלובלית לא תקבל. צריך לבדוק כל פעם ביחס לכל דבר את התקפות שלו. מה זה שכר גלובלי במקרה שאתה מדבר עליו? זה חסר משמעות. מה זה גלובלי? מה זה כולל? אין שעות נוספות, אין נסיעות. אני רואה שכאילו זה תפקיד בעל אחריות גבוהה, כאילו הופכים את כולם שם למנהלים, כל תוכנית נהיה מנהל, ולכן לא חל עליו. כמה שעות עבודה בפועל? משתנה, אבל תמיד יותר מ-186. לא, השאלה היא ככה. ניתן בחוק לקבוע רכיב של שכר שנקרא שעות נוספות גלובלי. ניתן לקבוע. שזה אומר שהשעות הנוספות, זה מביא בחשבון אפשרות שהעובד עובד פחות מהשעות הנוספות שנקבעו בהסכם כגלובליות, אבל זה מביא בחשבון גם ש... העובד עובד לפעמים יותר. זה נועד למצב שבו אומרים, אנחנו, העובד הזה עובד בממוצע 10 שעות נוספות בחודש, אנחנו נותנים, מוסיפים את המחיר שלהן וקוראים לזה שכר גלובלי. מה שצריך לשים לב בשכר הגלובלי זה שמספר השעות הנוספות בפועל יהיה מוגבל בתקרה כלשהי. דהיינו שהוא לא יהיה פתוח לגמרי, שלא ייווצר מצב שבו עובד בעניינו מופרות לגמרי הוראות חוק הגנת חוק שעות עבודה ומנוחה. כל מקרה לגופו בקיצור. צריך לבחון את הדברים וגם לבחון את זה לפי טיב העבודה, אם באמת חל עליה חוק או לא חל עליה חוק. אם לא חל החוק, אז אין בכלל איסור. עבודות בהייטק הן לא מוגדרות כעבודות באמון, הן לא מוגדרות כעבודות באמון אישי, שלא יהיו לצרכך. הן לא מוגדרות עצם העבודה בהייטק כתוכניתן או ככל פונקציה אחרת, לא מוגדרת כעבודה באמון אישי שפותרת מתחולת חוק שעות עבודה מנוחה. והעסקה של עובדים כאלו היא אסורה, בלי יתר. שוב פעם, בכפוף לפרופורציה. וגם צריך להביא בחשבון שהעסקה... לאכוף עלייך מסגרת עבודה של נגיד 300 שעות בחודש היא בלתי חוקית בכל מצב. אני לא מדברת על חודש ספציפי שצריך להגיש דוחות לסוף שנה וזה יכול לקרות. אני מדברת כמסגרת העסקה קבועה שהמשמעות שלה שעובד עובד 12 שעות ביום, זה בכל מצב לא חוקי. הכוונה היא שמי שבאמת לא נמצא באמון אישי ונמצא במסגרת פירמות עורכי הדין, כן, ישלמו לו שעות נוספות ויחילו עליו את החוק, כן. במסגרת ההודעה לעובד שהיא חובה, צריך היה להיות רשום שהיא משרת אמון, אבל היא גם צריכה לעמוד בקריטריונים שקבועים לשם כך בחוק. זה שעובדת הניקיון פה היא אמון, לא הופך אותה לאמון. מה עובד הזה לאמון? אמון אישי צריך להשתלב במשרת ניהול מאוד מאוד בכירה, שבה אין מצפים ממעביד ומעובד לעקוב אחרי שעות העבודה. נגדיר את זה ככה, מקום עם שעון נוכחות, למיניהו וסוגיהו, הוא לא מקום עם אמון אישי. רוב המנקות הם בקבלנות למרבה מזלנו. זה פרשה אחרת. מה? מקום ללא שעון נוכחות. צריך לבדוק שוב פעם את המשרה הספציפית ולבדוק אם היא עונה על הקריטריונים. הקריטריונים כיום הם די מחמירים להגדרת המשרת האמון האישי, כי לבית הדין, גם לבית הדין הארצי בסוף נמאס
מריבוי המשרות האישיות הלא ברורות האלו. אז קבעו שגם תפקידי ניהול אפילו די בכירים, לא בהכרח אמון אישי לצרכי החוק הזה. אמון אישי יש, אבל לא שפותר מתחולת חוק שעות עבודה ומנוחה. לא, התעסקנו בנושא השכר הכולל. הסייגים לשכר כולל מצויים במסגרת חוק שעות עבודה ומנוחה. והתשובה היא שבגדול לא, אבל צריך לבדוק כל פעם את נושא הסייגים. זאת אומרת, למשל, אפשר לכלול בשכר כולל גם בתעריף לשעה וגם בתעריף היומי או החודשי. אפשר לכלול, שנייה, לא, דווקא, תכף נגיע לזה. נסיעות. נסיעות זה המרכיב הכי פשוט לעניין הזה. מעבידים אוהבים לכלול אותו בשכר שעה. אלא מה? הוא צריך להיות אחד מעל לשכר המינימום. ושתיים, צריך, אם הוא לא יתעדכן במועדים שיתעדכנו, תעריפי הנסיעה על פי ההסכם, אז זה אומר שזה לא היה באמת נסיעות. זה לא היה שכר כולל נסיעות, זה היה בלי נסיעות שכר שהסכמתם עליו. ולכן זאת הראיה מבחינתנו, השינויים בתעריפים של הנסיעות והעובדה שהשכר הזה לא מתעדכן בשינויים האלו, אלא נשאר תמיד השכר ההסכמי, זאת הראיה מבחינתנו לזה שזה לא שכר כולל, זה לא שכר כולל אמיתי וצריך לשלם נסיעות בנוסף. אותו דבר לעניין דמי הבראה. אם ביולי לא צומח פתאום השכר של כל השעתיים כולל הבראה, אז זה אומר שזה לא היה כולל הבראה. זה היה השכר שהמעביד הסכים לשלם, והבראה הוא שכח לשלם. זאת אומרת, זאת ראיה שזה לא באמת דמי הבראה, כי זה לא התעדכן. לא משנה, שעה, יום, חודש, או קודם, אותו דבר. השכר על פי תפוקה צריך להשתנות אם הוא שכר כולל. אם הוא לא משתנה, זה אומר שהוא בעצם שכר רגיל. וזאת רק פיקציה. עוד מה? תודה, תודה לכם, שיהיה לכם המון המון בהצלחה.